יאללה, בן אילוש, תן לנו אומר לנו. מבטים עפים הלילה, והחום כאן עולה, בעל הבית השתגע, איפה אתם? ליאור נרקיס. יום רביעי, ידך על ידי, טוב לי אהובתי, את מעבירה כל חלק לתוכי. איזה מלך. משה קוויה. בכל שדה פרחים יש את הפרח שהוא הכי הרבה מתוק. תעשה שרון. סהרון! סהרון! אל תתקשרי לאמא שלי, בסדר, אני הולך, כנסי השמנה מלאה חרא, בטח. עדי ליאון. תקשיבי טוב, האלכס סלסולים שדפקת שם, יש מושג שנקרא ג'נטילה. אין לך מושג בשירה, את חייבת להחליף מקצוע, נשמה. איזה דפוק. יוסי גיספן. דודו אהרון. תראה, אני חושב כמו חבר שלי יאללה, זה בסדר? מה שאלה אומר קדוש, כן, זה המלך של המוזיקה בארץ. אני בסדר של שיפורים, הגבוהים את לא משהו, אבל בסדר, כפרה, הכל בסדר. תן קוטי, תן. באמא שלי, אני ויחנה נפרדנו, אבל אנחנו עוד נחזור. אוהב אותך יאנה כפרה. נסרין. עימות יש בכוח, שמע ישראל אלוקי. קולבוטק. ניר בן אילוש יוצא מביתו, ריח של פרחים רעש של ורדים, עבור למחית הקומבינה זורקים לו חברה. ניר בן אילוש אכל אותה, קומבינה. שיה. שחק מה אתם בחורות, שחק! רון תמסור! תומי גזמן, אתם כוסיות! תמסור! בתקופה שלי כסת תמסור! תומי גז! איזה מלך.